סערה בבגץ בדיון שהתקיים בעתירה בעניין היקף הסיוע הומניטרי לעזה. משפחות שכולות צעקו בושה לעבר השופטים. אלה בתגובה יצאו מהאולם. הדיון נעצר והתחדש כשהרוחות נרגעו. כך זה נשמע. אני אתחיל בענייני הכיבוש ואני אסיים בענייני הכיבוש, ובדרך אני אתייחס ל... סליחה. מצטרפת אלינו עורכת הדין עסקה בינה, ראשת התנועה למשילות ודמוקרטיה, ואיריס ברנשטיין, ממשפחתו של סגן אלוף יונתן צור, זכרו לברכה, שנפל בשבעה באוקטובר, אשת אביו למעשה. אנחנו מדברים פה על עוד אחת מלדעתי קרוב ל-50 עתירות, אולי אפילו יותר, שהוגשו מתחילת המלחמה הנוכחית לבגץ, כדי להיטיב עם האויב, אם זה מחבלי הנוחבות. אגב, בהקשר של האייטם הקודם שלך על אותו מחבל שנמצא בבית החולים, זה כמובן כתוצאה מסתברת של דיון בבגץ וצו על תנאי שניתן בשבוע שעבר, ב-15 לשביעי, בנושא מתקן שדה תימן שמחזיק את אותם נוחבות. העתירות הללו נקראות, הן הגרועות שבהן, והן נקראות עתירות שמרטפות. כי בגץ למעשה לא רוצה להיחשף לעין הציבור ולביקורת ציבורית, אז מה הוא עושה? הוא בעצם לא מכריע, או שהוא מוציא צו על תנאי, או שלפעמים כן, לפעמים לא, והוא בעצם עושה בייביסיטר על מדינת ישראל, תנו לי עדכונים מדי פעם, ותעדכנו, ויש בין הצדדים כל הזמן שיג ושיח, כשבגץ הוא המתווך, ולמעשה בגץ משיג את מה שהוא רוצה. הוא מחויב להתייחס לעתירה הזאת? בוודאי שלא, הוא יכול, צריך ומחויב לדחות אותה על הסף. אנחנו נמצאים באמצע מלחמה, תראי לי בית משפט אחד בעולם, אחד. בגץ למעשה יכול וצריך לדחות את זה על הסף, ושוב ושוב הוא פותח את שעריו, הוא אומר את זה מפורש. אל תאמינו לי, תבדקו. השופט יצחק עמית אמר את זה מפורש. למעשה בגץ משיג את מה שהוא רוצה, וזה הפאנץ' איילה, בלי צורך להכריע. כי אם הוא ייתן פסק דין שמקבל את העתירה, הציבור כמובן ירצה לתקן, כי המצב הזה לא ייתכן. אבל כדי לשמר את כוחו, הוא פשוט מבקש כל הזמן מהמדינה עדכונים, כשהמדינה הולכת ומתקפלת ונסוגה לאחור שוב ושוב. זאת אומרת שהמדינה בעצם משנה את הסטנדרטים שלה כדי לבוא לבית משפט עם תשובות, הנה נתנו להם ויטמינים, הנה עשינו להם מסאז' בלילה לפני השינה, רפלקסולוגיה ברגליים בבית החולים שיבא. הוא ממש מתערב למדינה ברמת איפה הציר הזה יש לו, זה ציר מבצעי, אז שמה זה רק חיילי צהל, טוב שהאויב מאזין בשידור חי, טוב שהאויב שומע, וזה קורטוב ומה שקורה שם. אני ממליצה לאנשים לצפות בשידורים הללו ככל והם מפורסמים. אוקיי. גברת ברנשטיין, מה היה בדיון מבחינת המשפחות השכולות? באנו גם נציגות המשפחות השכולות וגם מארגונים כמו צעדת האימהות ואימהות הלוחמים. באנו בעיקר למחות, להגיד שהעתירה הזאת לא מקובלת עלינו. העם לא איתם. ידעתם בכלל על האירוע הזה? התקנו אתכם. כן, אני רק מוסיפה שהתנועה למשילות ודמוקרטיה באמת מנטרת את כל הדיונים בבגץ, ומשתדלת כמה שיותר להגיד ולהנגיש לציבור. ולהגיע לשם. אני גם באתי כתושבת עוטף, אני תושבת כפר מימון, וחזרתי לגור שם עם הילדים שלי בהרבה אומץ, ובאתי לצעוק שמשהו לא נורמלי קורה במדינה הזאת, מדינה בהפרה קראת אלה, משהו לא נורמלי קורה. מה אמרו ההורים השכולים שם? ראיתי בסערת רגשות, התפרצות קשה. כן, עמדה הגברת הזאת וצעקה על הכיבוש, והטיפה לנו שהכיבוש נמשך, והכיבוש... עורכת הדין מטעם ארגון גישה. אני יכולה, אני... לא דמיינתי שהמעמד יהיה כל כך מביש, והרגשתי שעוד שנייה אני צריכה אשפוז. היא עמדה במשך שעות, וביבלה את השכל בשקרים, מול השופטים שהתרגו אותה כמו, כאילו שהביאה איזה מלכת פיוס לעולם. לא, אולי הם הקשיבו לה, מה... הם הקשיבו לה והם התרגו אותה בצורה שלא תאמין. באיזה אופן הם התרגו אותה? כבודך במקומך מונח, בואי תדברי, והיא ישבה שעות ודיברה הבלים שהם הסתה נגד מדינת ישראל. היא ביזדה עיניי את חיילי צבא הגנה לישראל, את המדינה, את המלחמה. בעיניי, מה שהיא עשתה שם זאת בגידה, זה מה שאני קמתי ואמרתי בפני השופטים. שזו בגידה? זה מה שהיא עושה. אני חייבת להגיד שהם התייחסו אולי, בכבוד הראוי אולי למשפחה שכולה, אבל גם בבוז שאישה קטנה מהמושב, מה את מבינה? בצורכו בית המשפט, באיך שהדיונים פה מתנהלים, באיך שצריך לעשות מקום לצדק הנאור והגבוה. אנחנו מבינים, אתם פשוטי העם. עם אמירה שלה אנחנו מכבדים, ותודה שבאת, וזה לא משהו ש... אני אפילו לא ידעתי שזה לא משהו שקורה כל יום בבית המשפט, שאפשר לעמוד ולדבר. נכון, זה לא דבר ברור מאליו. אז הם נתנו לך... כן, והודיתי להם על זה. אבל זו התחושה שלך? כן, זה היה דיון מביש. זה היה דיון מביש, ואמרתי להם שאני מתביישת להיות אישה יהודיה בארץ ישראל, ולהקשיב למה שקורה שם. אני פשוט מתביישת.
הסיפור הזה של זכות עמידה לאויבים בבית המשפט שלנו, זה משהו שאני לא יכול להבין אותו בכלל. אני חושב שהגיע הזמן שיהיה פה איזה חקיקה, בו, לפחות בתחום הזה, להגיד, אויבים לא יכולים לעמוד בבית המשפט של מדינת ישראל, ולטעון כנגד מדינת ישראל. לגמרי, היא פשוט אוהבת אותם, היא פשוט אוהבת אותם. כל מה שהיא רואה זה את העם הפלסטיני. ושאלתי אותם, איזה צד הם לוקחים? על איזה עם הם מגינים? אני מציע שמישהו ייקח איזו יוזמה, עסקה אולי אתם, תעשו מחקר, תציגו אותו לציבור, ותסבירו לנו שהארגונים האלה שמופיעים בפני בית המשפט תחת זכות העמידה, מי מממן אותם? אוקיי, אז אני... מי מפעיל אותם? זו נקודה מאוד... בוא נציג את זה פעם אחת לציבור, כי את אמרת שם של עורך דין, אני לא מכיר אותה. זאת נקודה מאוד מאוד חשובה. הבעיה היא לא הארגונים האלה, הבעיה היא בג"ץ. מאוד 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 פשוט. כי ארגונים ועוכרי ישראל היה, יש ויהיו תמיד. אבל זה שבית המשפט, השופטים, מכניסים אותם ופותחים את דלתות המדינה, לפעמים הדיונים הכי רגישים וביטחוניים של המדינה, בתוך כדי מלחמה, ומאפשר לדבר הזה להתרחש ופותח את שעריו, זה הפשע. זו הטעות, זה הסיפור פה.